לפי מחקר שקראתי לפני השידור הזה, גם האדם הנחמד ביותר עלול יום אחד לקום ולרצוח. כן, למען האמת, יושב איתנו האדם שעשה את המחקר, והוא הדוקטור יוסי יסעור, והוא מבסס את מסקנותיו, כפי שאני מבין, על שיחות עם רוצחים. איך הגעת לקהל כזה? איך הגעתי לזה? אני לפני 12 שנה בערך עזבתי קיבוץ וחיפשתי משהו לעשות. והחלטתי להתנדב בשירות בתי הסוהר, בכלא תל מונד. ותוך כדי זה הכרתי אנשים, בין השאר גם כאלה שביצעו מעשי רצח. וגיליתי שזה מאוד מעניין לנסות להבין מה מוביל לדבר כזה. תחום ההתמחות שלי הוא קבלת החלטות. וחיברתי את שני הנושאים. ואני מנסה להבין איך אנשים מקבלים החלטה כל כך משמעותית בחייהם ובחייהם של אחרים. אז בואו תנסה קצת לספר לנו מה בדיוק עובר בראשם של אותם אנשים מהרגע שבו הם מחליטים לרצוח מישהו ועד הרגע שבו הם מממשים את ההחלטה הזו. ומה הם חושבים באותם רגעים? הם חושבים על משהו או פשוט... ברעיונות שאני קיימתי, בדרך כלל הם לא זוכרים מה קרה ברצח עצמו. הם זוכרים את ההתחלה, ואחרי זה הם זוכרים בתחנת המשטרה או משהו כזה. יש איזו שכחה של זמן מסוים, במיוחד את הרצח עצמו. אנשים מספרים למשל, אני הרגשתי כאילו שאני מתחת למים, לא שמעתי שום דבר. אתה מדבר על מעשי רצח מקריים או מתוכננים מראש, או שאין הבדל? גם וגם. גם וגם. המתוכננים מראש הם לפעמים מתוכננים, אבל לא לזמן ולמקום. אדם החליט שהוא ירצח מישהו, והוא רוצח כשההזדמנות נקראת בפניו, ריב במשפחה או משהו כזה. מה שמעניין הוא שבמחקר שלך אתה נמנע מלקרוא להם רוצחים בהגדרה. למה? הם אנשים שרצחו. אם נקרא להם רוצחים, זה אומר שהם ממשיכים לרצוח. אני חושב שרובם, אני חושב שכולם לא ירצחו פעם נוספת. זה מעשה מאוד טראומטי שקרה בחייהם, והם רובם גם מתחרטים על המעשה. ישנם כאלה שלא מתחרטים, רובם מתחרטים. הם לא יחזרו על זה, והם לא רוצחים, הם רובם אנשים נורמליים לגמרי. אני רוצה להמר שניקח 5 עובדי הטלוויזיה הישראלית ו5 רוצחים, וניקח פסיכולוגים מכל האוניברסיטאות בארץ ונגיד להם, תעשו מחקר ותגידו מי הם הרוצחים ומי הם עובדי הטלוויזיה, אני חושב שיהיה קשה לזהות. אתה יודע, מה שאמרת עכשיו עלול להכעיס מאוד את משפחות הקורבנות. אתה מגלה סימפתיה לרוצחים? אני לא מגלה סימפתיה לרוצחים. אני חושב שהמעשה שהם עשו נורא והיום. יחד עם זה, המשפחות הקורבנות צריכות להבין שאם הרוצחים ישבו יותר שנים בכלא, הקורבנות לא יחזרו לחיים. צריך לחשוב במדינה נאורה כשלנו, מהי הענישה המתאימה למקרה הזה. הקורבנות ומשפחותיהם, כמובן, העוול הגדול ביותר נעשה להם, אבל עוול לרוצחים לא יפתור את העוול שנעשה למשפחות הקורבנות. אנחנו יכולים באיזושהי דרך למנוע מהם את הפעולה הזו, את הרצח? אפשר לזהות את זה? ישנם מקרים שאפשר לזהות את זה, ואני חושב שחברים טובים והמוסדות למיניהם, פסיכולוגים ועובדים סוציאליים, יכולים לעזור וצריכים לעזור וחייבים להתערב. אני חושב שהחברה המודרנית, קצת חברים לא מתערבים בחייהם של אחרים, ואני חושב שצריכים להתערב יותר ולהגיד, אני רואה שפה מצב מאוד קשה, אולי דבר עם פסיכולוג, אולי בוא שיחה מלב אל לב, משהו בסגנון הזה. דוקטור יוסי יסעור, תודה רבה לך.